תקופות לא קלות. והבעיה השנייה שלה זה שכמעט לא מתעסקים בהלכות האלה, אנחנו לומדים הלכות שבת כל הזמן. ויום טוב זה מאוד נדיר. יש לנו מקביעות של פעם בשנה, אנחנו לומדים הלכות יום טוב פעם בשנה לפני חג שבועות. אז כל פעם משהו שאפשר לחפור עליו, על יום טוב, כן? כי בכל חג יש לך את ה... לחג הסוכות אתה לומד הלכות סוכה, הלכות לולב. ובחג הפסח אתה לומד הלכות פסח. אבל הלכות יום טוב נקי כמעט אף פעם לא לומדים. זה הלכות נדירות. אז אני מתחיל עם כמה שאלות, חלקם נוגעות הלכה למעשה. כולם סביב האוכל. אני יודע שאתם מכינים את האוכל לפני, אבל יהיו דברים שנוגעים לכל מדבר. אדם ששכח לעשות תחינה לפני החג, האם הוא יכול לעשות בתוך החג תחינה חופשי? עכשיו, למה אני מנסח את השאלה ככה? מכיוון שהאם בשבת מותר לי לעשות תחינה חופשי? שינוי. לא חופשי, בשינוי. מה זה בשינוי? אני צריך לעשות אותו, קודם כל לשים עליו את לשים את המים, ואחר כך לשים את התחינה, ואחר כך אני מסובב אותו שתי וערב, ומוציא שתי וערב ומוציא. אז זה הלכה שהיא נכונה לשבת, אבל יום טוב, אוכל נפש, האם בגלל זה מותר לי לעשות את תחינה חופשי? עכשיו אני צריך את ההצעה שלכם, חכמי רחובות והגלילות. תחינה, אני אגיד לכם, אני אולי לא מבין כל כך, אבל לי נראה שתחינה שעשיתי בערב יום טוב, ותחינה שאני עושה ביום טוב, בשבילי על כל פנים אותו דבר. כאילו, אני לא רואה את התחינה כדבר שהולך הולך ומוכחש בתוך 24 שעות מאז שעשיתי אותו. התייבשות בטוח לא, יש. לא. אנחנו לא מדברים על התייבשות. בטח, תחינה מתייבשת. לא, אנחנו מדברים שינוי בטעם, הרב אלון. יש כאלה שרואים את זה אפילו משתבח. היא מתייבשת. זה אפילו משתבחת, כי אתה שם בזה הרבה מים, והם טיפה מתאדים וזה נהיה יותר תחינה. כמו תמיד אתם מגלים לי שאני לא מבין שום דבר מהחיים. אמרת 100% נכון, אין שינוי, אין באמת שינוי, אפילו משתבחת במידה מסוימת. לא, זה שיש שינוי במים, אני קיבלתי, קניתי. זה שיש, הוא אומר שיש שינוי קצת בטעם גם כן. השאלה אם זה שינוי של כאילו עדיף, יש אנשים שיעדיפו לעשות בערב, לא בערב, אלא בתוך אותו היום, כי זה ייתן להם טעם מיוחד לתחינה שהם עושים. זה איתם הוא לא יבדיל. לחם כן, לחם יש לך טריות, יש לך חום, יש לך זה. אז אם ככה, אז לפחות לפי, יש לי רוב, לפחות, יש, אז אם אני יוצא מתוך נקודת הנחה של התחינה אין הבדל בטעם, ולמה אני עומד על זה? מכיוון שאם יש הבדל בטעם, אז בוודאי שאתה יכול לעשות בתוך החג הזה. אבל אם אין הבדל בתוך הטעם, אז פה, כן, אז פה באמת האדמו"ר הזה כן פוסק, בסימן תף צדיק הר, בסעיף A, שכל דבר שאין לך הבדל בטעם, אם אתה תכין אותו קודם. ואם לא הכנת אותו קודם, אז תעשה אותו בשינוי. נמצא ככה, תזרקו לחלל, שאלה בערב החג לאנשים, כאילו בלב הזה. האם אפשר להתחיל חופשי ביום טוב? ואז תתחילו דיון. אם יגידו לכם שהתחינה אין בה הבדל, אם יסכימו איתכם שאין הבדל, כמו שהרוב אמרו פה, אז באמת יצטרכו גם ביום טוב לעשות את התחינה בשבת, לעשות אותו בשינוי. אבל לא באותו שינוי. זה העוד חידוש. לא אותו שינוי. אני יכול להקל יותר. השינוי, האדמו"ר הזקן כותב שאם לא עשיתי דבר בערב יום טוב, ואני רוצה לעשות אותו ביום טוב, קצת שינוי. קצת שינוי. לא צריך כל השינוי, לא שינוי גמור, קצת שינוי. תעשה ככה, תגביע. קצת שינוי. עכשיו, מה זה הדוגמאות שהוא נותן לקצת שינוי? אז הוא אומר, כשאתה מגרד עם המגרדת, או כשאתה מודח במדוח, תזיז קצת את המגרדת לצד, בשיפוע, וככה תגרד. כאילו, בשונה מדרך הכל. קצת שינוי, זה ההגדרה שלו לקצת שינוי. ואז בא תלמיד חכם אחד, גאון אדיר בתורה, מחוץ לארץ, הוא שואל אותי, מה אתה אומר על יד שמאל? אני יערבב את התחינה ביד שמאל, ביום טוב. זה ייחשב שינוי? אז רק רגע. לעניין שבת, יד שמאל נחשבת שינוי? לעניין שבת? רק לדין כותב. כתבתי יד ימין או יד שמאל, זה משנה דאורייתא דרבנן.
שאר כל המלאכות, מפסקים וכאלה, יד ימין ויד שמאל אותו דבר. אז ביום טוב זה נחשב זה, אז הוא התחיל להתפלפל איתי לכאן, לשם, לשם, לכאן, לשם, לכאן. אני כדרכי מחפש לבנות על מילים של קדמונים. אז מצאתי שהים של שלמה הרשל כותב, שביום טוב שעושים שינוי, בא שינוי הניכר. א', צריך שהשינוי יהיה שינוי שניכר. אבל הוא מחפיר. עד רבה. חכה, אני בהתחלה. שינוי הניכר. עכשיו אני מגלגל את השולחן ערוך ואני מחפש, אני נזכר ביורה דעה, יש דין של אדם, איש ואשתו שאוכלים על שולחן אחד, שהם צריכים לעשות עיקר. עיקר. אז שם בשולחן ערוך בסימן קוף צדיק ה', אליהו, אתה זוכר בעל פה, בסעיף י', נכון? אז שם כתוב שיעשה שום עיקר. הלשון של השולחן ערוך, שום עיקר. כאילו עיקר, שום עיקר. ושום עיקר שמה, זה שכשמניחים שמה את הכוסות, ואתה מגיש לאישה את הכוס, או שהיא מגישה את הכוס, אז שהיא תשים את זה ביד שמאל, כך כותב השולחן ערוך. שום עיקר, מגישים לשולחן, ביד שמאל. שום עיקר זה יד שמאל. עכשיו, אני צריך את הגאונות שלכם. תגידו לי, אם נראה לכם שבהבדל הלשוני יש הבדל בין באינן שינוי הניכר לבין שום עיקר. זה אומר שזה לא. זה אומר שיד שמאל זה לא. אם זה שום עיקר, אז זה אומר שזה לא. עיקר זה משהו ניכר. לכאורה, שום עיקר זה מינימום של עיקר. ועל זה אומרים שיד שמאל נחשב שום עיקר. אז לא. אז ביד שמאל לא. אז מה יהיה? תעשה באיזשהו שינוי אחר, שינוי מועט אחר. אז לדעתי, וזו המשנה האחרונה שלי, שום היכר זה קצת היכר. וזה מה שהאדמור הזה כן אמר. אבל הרשאל אמר, דבאי שינוי הניכר. שינוי הניכר זה... אז אם אתם רוצים להתווכח עוד ככה, להרגיש ככה בישיבה ליטאית, אז אנחנו יכולים להתווכח הלאה. למה מקדשים את האישה, שמים לה את האצבע ביד ימין? את הטבעת, את על האצבע ביד ימין, למה? למה? מכיוון שזה בדרך כלל היד שהיא מוזיזה יותר, כי זה היד שהחזקה שלה. ורוצים שכולם ידעו שהיא אישה נשואה, אז היד שהיא יותר מזיזה, זה היד שלה. וזה הסיבה בדיוק למה שמאלית צריכה להתקדש ביד שמאל. משום שמה המטרה? שכולם יזהו. אז היד הדומיננטית שלה זה יד שמאל. אז זה העניין. אז אני יכול לבוא ולהגיד, וואלה, זה ראיה שיד ימין ויד שמאל זה שינוי הניכר. כי אחרת, למה שמים את הטבעת על יד ימין? כי אז ידעו יותר שהיא ימנית. ולמה שמים על יד שמאלית? אבל אפשר להתווכח על זה. פרסום, לא שינוי. אה? פרסום. הרב, עיקר וניכר, זה אותו שורת. מה זה שום היכר לשינוי הניכר? משהו שאתה מכיר בזה. זה אותו דבר. שינוי הניכר, שינוי שמכיר בזה. היכר, זה שמישהו עושים לך את זה. הרב מקודם אמר... אבל המילה שום היא הבעייתית. שום היכר. שום. זה קצת. שום דבר. אפילו משהו לא. היכר משהו. שינוי הניכר, שינוי שתכיר את זה. לא, שינוי שניכר, ניכר לעין. ניכר חזק. האנשים מבחינים אם הוא עשה ביד שמאל או ביד ימין, אנשים מבחינים. אם הוא עשה קצת על הצד, אנשים מבחינים, כאילו... אתה מבחין. גם אותו דבר, אני אבחין, כי אני אצל יד שמאל. מי שעושה ליד שמאל, זה לא מעניין. זה שאני אתק קצת את זה, מישהו ישים לב אם הזאת קצת. הרי אדמור הזה כן בעצמו, זה שדרש את קצת הכר, את ההטייה של המדוך. אז זאת אומרת שבשבילו שום הכר מספיק. אז אתם נוטים להגיד, אני רוצה לשמוע, פה הסנהדרין יושבים, אנחנו צריכים להגיע למסקנה. אתם רוצים להגיד שיד שמאל תספיק, מספיק תהיה ניכרת, זה גם יהיה מספיק ניכר. זה בשביל הבן אדם, להזכיר לי. אם זה להזכיר לי שיום טוב היום, אז הרבה יותר מזכיר לי שיום טוב ביד שמאל מאשר שאני קצת מטטה קערה. גם ביום רגיל אני קצת מטטה קערה יותר. אתה רואה שבהרחקות זה משתמשים בזה הרבה בעניין של הרגשה של יד שמאל. זאת אומרת, זה כן שינוי ניכר, עד כדי כך שזה לא מביא לידי חימוד. הרב, אבל זה ביניהם, כאילו. הרב, גם. אבל זה ניכר להם, זה העיקר פה.
האמת שזה אפילו ניכר לעין, מבחינת מראית העין לא רואים הבדל. אם אתה מסתכל מצד, אתה רואה מישהו עשה את זה בצד. אתה לא רואה הבדל. אתה לא רואה שום הבדל, אז עכשיו, ההבדל בין היכר לבין ניכר, לא ניכנס לשער הנון, זה עניינים שלך. אבל זה משהו אחר לגמרי. הוא אמר משום, זאת אומרת, זה משהו... משהו קטן. משהו סמלי ביותר, וניכר, זה שיהיה ניכר, משהו מאוד מאוד משמעותי. זה שני עולמות. אבל השם... זה שני עולמות. שים שום בתחינה. לשים שום. הרב, אבל למה הרב הלך לרשל, אם אדמור הזקן אומר שמספיק קצת היכר? לא, כי זה לא סותר אחד את השני. יכול להיות קצת היכר, אבל שניכר. קצת היכר, ושיהיה שינוי הניכר. הטעיה של מדוח זה ניכר? זה לא כזה ניכר. מה אין אנשים ש... אנשים שמסתכלים רואים שככה לא דחים. וגם הוא עצמו. במדוח יש פה גם לאדם העושה וגם לרואה. אז בגלל זה אני מסופק, האם צריך להיות גם לאדם הרואה. וביד שמאל, לרואה אין הבדל. אז לכן אני מסופק. אבל אני חושב שאם תשימו את המים קודם, זה בטח נכנס בתוך הגדר של קצת היכר. לערבב תערבבו כרגיל. אבל אם תשימו את המים קודם, זה כן יחשב... אבל גם בשבת? בשבת עושים לך שתי וערב ותוציא, שתי וערב ותוציא. ופה אני לא צריך יותר מזה. מספיק שעשיתי קצת שינוי. קצת שינוי. לערבב תערבב רגיל. זה הנקודה. עשית קצת שינוי. אז מים קודם זה היכר וניכר? אני חושב שזה בטוח. היה שמאל, אני לא סגור. אבל אחרי דברים, אדמור, מה הרשב דווקא לוקח? זה רשב קצת שינוי ב... לא, זה שאדמור הזה כן אמר לי קצת שינוי, כבר הבנתי שאם תשים מים זה מספיק. הוא לא אמר את זה, אבל הבנתי ככה. אבל היה לי שאלה לגבי יד ימין ויד שמאל, בזה אני לא סגור. עכשיו השאלה היא, האם מותר לי לכתחילה, אני עצלן, יום שישי, יום ערב חג אני לא רוצה לעשות את התחינה, שמעתי בשיעור שאפשר לעשות בשינוי אם שמים את המים קודם, אז אני הולך על זה, כמו שאומרים, אני עושה תחינה בשבת, בתוך החג, סליחה. למה לא? בשינוי ששם את המים קודם. האם אני יכול לעשות את השינוי הזה? או שכנסו אותך כיוון שפשטת? או שכל העניין של השינוי זה שחברים, כשלא עשית. אם בשבת מותר, לא, אבל פה זה רק שינוי של לשים את המים, לא יותר מזה. זה שינוי מינימלי. המשנה ברורה אומר שזה לא הולך התחילה. אבל אני אצטט לכם את הלשון של אדמור הזקן, תגידו לי מה אתם חושבים. תו צדיק ה' ת' אלא שכל שאפשר לעשותו מערב יום טוב, אסור לעשותו ביום טוב כי אם בשינוי. התחילה, מותר. יש המון המון דברים כאלה, שאתה מסתכל, אתה רואה, האחרונים אומרים משהו אחד, מסקנת הדברים, לעשות בשינוי, מותר לכתחילה, מותר לתכנן את זה, אין שום בעיה, זה דבר שהוא לכתחילה שבלכתחילה, וכאן אני הולך להביך אתכם בשאלה הבאה. אני הולך להביך אתכם, אה? יום טוב, אנחנו ביום טוב, אנחנו ביום טוב. יום טוב. למדנו עכשיו, וכולכם יודעים את זה חזק טוב טוב בראש, שאנחנו לא יכולים לעשות בתוך יום טוב דבר שהייתי יכול לעשות אותו בערב יום טוב אם אין לו קלקול, כמו שלמדנו, אם אין לו הפחתה בטעם שלו ואלא אם כן בשינוי שזה למדנו עכשיו. אתם משאירים מים חמים, אתם מחממים מים על הגז ביום טוב? אתם מכירים אנשים שמחממים מים חמים על הגז? משאירים את הגז דולקת, ממלאים מחם מים, שמים אותו ביום טוב על הגז. אתם שמעתם על אנשים כאלה? כן. תגידו, מים מתקלקלים כשהם שמים אותם על הזה? אם אני אשים מים מערב יום טוב, המים מתקלקלו, יהיה להם טעם פחות טוב? ההפך. אני שואל, אני לא עונה, אני שואל. אם שמתי מים בערב יום טוב, מים בערב יום טוב ופחות טעימים מאשר מים ששמתי ביום טוב? לא, הפוך. תמה, אני לאין לי את החושים האלה. הפוך, מים ששמת בערב יום טוב ופחות טעימים. אני ראיתי בטוח שזו שאלה ככה שאתה מור חלק. אה? אתה אומר שיש טעם אחר למים? כן, בטח. כל האבנית יוצאת בהרתחה. מחם חדש, אין אבנית. מיתי במים. על
הרב, אתה לא פה. לא, לא, הרב. אני לא יודע איפה אתה חי. אני לא יודע. מים טריים, כן? יש לזה משמעות? תקשיב, הרב, זה אני נטעם. חבר'ה, אני אגיד לכם משהו, אתם... אין, אני בא לשיעור, אני לומד דברים חדשים. הרב, אנחנו ביחד, אני לא מבין אותך. הרבי, קדושה של המים בשבת זה הרבה... יש טעם אחר, טוב. בוא נגיד שאתה שופך לתוך המיחם הזה מי עדן. אז רחמם, אתה יכול עכשיו לנוח, אנחנו לא מדברים אליך. כי לשיטתך שיש שינוי, בוודאי שאין שום בעיה. מי זה? גיא. הרב גיא, כן. יש קואליציה. אבל הוא מדבר על זה שלא רותחים מספיק, שהקפה צח. לא מדבר על טעם, אני אומר. אבל אתם, חכמי רחובות, אתם לשיטתכם, שאין הבדל בטעם. איתן, לשיטת חכמי רחובות שאין הבדל בטעם, אז על סמך מה אנחנו משאירים את המים לפני, מחממים מים ביום טוב על הגז? יש הפסד של הכמות של המים. וואלה, זה באמת מה שמדאיג אותנו, אה? לא, אני רק אומר, זה לא מדאיג, אבל יש כמות של מים שיורדת. אוקיי. אני חושב שזה כזה דבר עיקרי. אני חושב שהחשבון של הגז שהוא דולה כל הזמן הוא יותר משמעותי. נו, והחשמל שכל הזמן מדליק ומחבל, לא עוד אגב. זה יותר משמעותי. מה עושה להגע? או! זה יש לו שורש נשמה שלי. אני צוחק. לא, וזה מה שאני חשבתי גם כן. האדמו"ר הזקן כותב שאסור לשתות מים ששהו בכלי מתכות כל הלילה מפני הסכנה, ואנחנו למעשה לא מחמירים בזה. מפני ש... מה נעשה? אז אנחנו לא מחמירים בזה. אז הרבי כותב על זה במכתב, שומר פתאים השם, אבל אחרי הכל אתה לא יכול שלא לצרף את זה גם כן לסיבה... להתיר. להשאיר את המים דולק. אז יש פה כמה דברים. מה שאתה אמרת, שיורדים לך המים, והחשבון של הגז, שזה מקום הפסד, יהיה סיבה להיתר, פלוס העניין הזה של ה... כלי מתכות שמים שעו בהם, הכל ביחד. יש מישהו שעושה פה ביום טוב על האש? ביום טוב. השכנים? כל השכנים של כולנו. טוב, אז אולי יבואו ישאלו אתכם את השאלה הזאת, אז... מותר? מותר, צריך לדעת איך לעשות. מה החשש? איך לדעת? קודם כל, כשרוצים לעשות על האש ביום טוב, צריכים לדאוג שלא יהיה כיבוי. מה פירוש כיבוי? כשאתה שם בשר, אז מטפטף מהבשר ומכבה. מותר להבעיר אש, אסור לכבות אש ביום טוב. אז אתה צריך לראות שלא יטפטף בשעה שאתה מעמיד את הבשר על הגחלים. זאת אומרת, דקה אחרי זה ומתחילים לזוז, זה כבר בעיה של הגחלים ושל הבשר. אבל שאתה, כשאתה מביא את הבשר, שלא... שזה לא יהיה בשר עטוב למשל. כן, שבשעה שאתה מעמיד אותו על הגחלים, שלא יטפטף. מותר לנפנף. לכבות אסור, לנפנף מותר. אז מה הבעיה? בכלל אין לי בעיה. לגבי הכיבוי, כן, כי הוא מחליש אותו. צריך שבשעה שאתה מניח אותו, לא ייפול טיפה. אחרי שאתה מניח, לא אכפת לי שיזול ודברים, זה כבר לא עניין שלי. כן, זה מאוד קשה. זה טוב, אני לא עושה גם על אש ביום חול, אז אני לא יודע על מה אתה מדבר. אבל בגדול, זה העניין. זה דבר שמחמירים על זה, זה העניין. עכשיו, אבל זה... עשיתי על האש, הכל בסדר. נפל לי חתיכה... של בשר בין הגחלים. עכשיו, היא הולכת להישרף, אני הולך להפסיד אותה. עכשיו, אין לי שום דרך להגיע, כי זה כזה חום, אני לא יכול לקחת עם מזלג ולהוציא אותה עכשיו, ולא עם מלקחיים. אני לא יכול להעמיד את היד שלי מעל זה. יש לי אפשרות אחת, לקחת לי מים ולשפוך, ולשחבות את כל הזה,
ולהוציא את החתיכה. זה ירוס את החתיכה גם, אתה רוצה. לא, זה אף אחד לא יעשה את זה. למה? זה לא משהו, כי אף אחד לא יעשה דבר כזה. אם זה חתיכה ככה כמו שצריך. גם אם יש לך ערב... אתם סתם הורסים לי את השיעור. אבל זה מותר? לא, לא. הורסים לך את השיעור, אבל זה לא העניין. האמת היא... אני רציתי ללמד הלכה, אז אני רציתי להגיד שמותר לחבות לצורך האכילה. מותר לי לחבות כדי שהאוכל שלי לא יתקלקל. הדוגמה שבשולחן ערוך זו דוגמה עתיקה.